בוקר טוב לגולשי GSM ישראל. אנחנו נמצאים באירוע של סוני אריקסון בתל אביב. נמצא איתנו מיקי ברקן, מנכ"ל ברז אלקטרה, יבואנית סוני אריקסון בישראל. אכן כך. אז בוקר טוב. בוקר טוב. מה אנחנו עושים כאן היום? אנחנו היום למעשה חוגגים. אנחנו חוגגים פה השקה של 3 מוצרים בישראל בימים אלו ממש. סאטיו, מכשיר הצילום שלנו, 12 מגה פיקסל, וידאו, הכל מושק בימים אלו. יארי, מושק כבר לפני שבוע וחצי בפלאפון ומושק בקרוב גם בפרטנר. מכשיר המשחקים שלנו, משחקי התנועה. והאיינו, הוא מכשיר שיתוף הקבצים האולטימטיבי, הוא גם טאץ' והוא גם לא טאץ', הטוב מכל העולמות. וקצת לדבר על העתיד, מה הולך לקרות בסוני אריקסון, מה אנחנו הולכים לעשות, קצת שיווק, נהנים. אז בוא נתחיל, דבר איתי קצת על הסאטיו. סאטיו, האמת שהוא נמצא אצלי פה ביד, מכשיר מערכת פתוחה סימביאן, 12 מגה פיקסל מצלמה, עושה תמונות ומולטימדיה בצורה שאף אחד לא מצליח להגיע ברמות האלה. אני אתן לכם קצת דוגמאות. אם אני נכנס לאלבום המצלמה, קודם כל ניווט מאוד קל ונעים, פותח את הכל, תראו כמה יש, האחסון גדול מאוד, אנחנו מגמדים אותו עם 8 ג'יגה זיכרון. מתי אנחנו נראה קצת פרסומים עליו? כן, אנחנו נראה פרסומת, אנחנו נעלה בקמפיין תוך בשבוע 10 ימים מהיום, טלוויזיה, אינטרנט, כל מה כרגיל. קמפיין מאוד מושקע, צולם בברצלונה, מעניין, אפשר לראות פה קצת תמונות מהקמפיין. היארי, ראינו אותו קודם, מכשיר שמתבסס בעיקר על הנושא של הבנת התנועה שלנו, בנושא של משחקים. מה עוד אתה רוצה להגיד עליו? לא רק, המכשיר הוא מכשיר ברמה גבוהה מאוד, הוא גם מכשיר עם GPS, עם מצלמה 5 מגה פיקסל, עם רמקולים סטריאופונים, במחירים מאוד טובים, אפילו לכל נפש, מה שנקרא, טובים לכל כיס. והוא מושק איפה? הוא מושק בפרטנר ובפלאפון. וזה היארי, מכשיר שאנחנו בונים עליו שיעשה כמויות מאוד מאוד גדולות. ובנוסף אנחנו משיקים גם את האיינו ברשת פלאפון בשבוע הבא, ומכשיר שהוא גם מכשיר טאץ' וגם מכשיר שאפשר עם SMS לשלוח דרך מקלדת רגילה. סליידר. ואני מקווה שהדברים האלה נותנים בסוני אריקסון ומראים עוד פעם שסוני אריקסון היא לא חברה של מוצר אחד, היא חברה שמשיקה מוצרים לפי סגמנטים, יודעת לעשות טוב טוב שיווק, הכל שמח, אנחנו ממשיכים להתמקד בקהל הצעיר, בקהל הטוב שמלווה אותנו לאורך השנים, והצעירים שהיו כבר אז צעירים, היום כבר הם עברו צבא ומתקדמים וכבר עוברים לגילאים יותר מבוגרים, ממשיכים איתנו, אנחנו בודקים את זה ואנחנו רואים שהנטישה המוצרים שלנו היא מאוד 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 נמוכה, אולי הכי נמוכה שיש בשוק. זה אומר שיש שביעות רצון מאוד גבוהה מהמכשירים של סוני אריקסון. הבן אדם ששואל את עצמו מה הסוני אריקסון הבא שלי יהיה, וסוני אריקסון כל הזמן מביאה דברים קדימה בארץ וגם בעולם כמובן. אז אפרופו סוני אריקסון הבא, קשה להתעלם מהלבן הבוהק הזה שאתה מחזיק ביד. בוא נספר לנו מה זה. זה מכשיר ה-X10 שהוכרז ממש בימים אלו בעולם. זה הדבר הגדול הבא של סוני אריקסון, הוא כרגע רק הוכרז, הוא יושק, אני מניח לסביבות אפריל. הוא מכשיר אנדרואיד הראשון של סוני אריקסון, שאשר על מערכת האנדרואיד 1.6 יש לציין, בנו סוני אריקסון משקים מאוד כבדים שנקרא טיימסקייפ, שמתן לך בצורה ורטיקלית למעשה את כל הקשר שלי ושלך, למשל, אם יש לנו SMSים, יש לנו מיילים, יש לנו תמונות, הכל בצורה כזאת, אם אפשר לראות את זה פה. או המדיאסקייפ, שהוא דבר אחר, הוא עושה את הכל בצורה בנושא של המדיה. ומה זה המדיה? מה זה המדיה? כל הדיסקים, כל המוזיקה שאני רואה, אני עושה חיפוש למשל גם ביוטיוב, אז ישר הוא מכניס אותי כל מה שקיים אצלי בסלולר ומה שיש ביוטיוב ומאחד את זה ביחד, וזה המדיאסקייפ. זה רכוש של סוני אריקסון והם בנו אותו בצורה מאוד יפה, וכמובן כל עולם האנדרואיד והטאץ' הנפלא שיש לנו, וכל מי שמשתמש בזה יהיה פה עם כל האפליקציות הנהדרות של המרקט וככה. ומה הסיכוי שנראה אותו בישראל? אם ירצה השם. המקום השלישי זה משהו שמספק אתכם, או שאתם משאפים לגבוה יותר? לא יודע מי אמר מקום שלישי, מקום שני, אנחנו נמצאים מקום טוב. צריך לזכור שסוני אריקסון בעולם זה 5%, ואנחנו בארץ גומרים שנה פה מעל 20%. זה הישג כביר. אז בוא נבין את זה. אני לא אוהב לי להגיד מה יהיה, מה פה, מה שם. הנבואה, אתם יודעים למי ניתנה, ואנחנו מבחינה הזאת עובדים קשה כדי להצליח יותר. אז הרבה תודה ושיהיה בהצלחה. תודה רבה.